מקווה שעבר לכם יום נעים. אני הולכת לעשות לכם סרטון שאני חושבת שעשיתי בערוץ שלי אולי פעם אחת או פעמיים. והסיבה היא שיש לי כל הזמן סטוקים שאני לא מסיים את דברים כל כך מהר. ואז החלטתי שאני חייבת לעשות סרטון אמתי זמן מתישהו, כי בכל זאת אני כן מסיים את דברים פה ושם. והגיע הרגע הזה שבו אני מראה לכם אמפטיז ודברים שזרקתי, אז כן. בוא נראה מה סיימתי. טוב, אז הדבר הראשון שיש לי פה זה זוג נעליים, זה נעלי בובה שקניתי מרנואר בזמנו, פיפטו מקדימה ולייזר קאט, אבל אני לא יודעת אם רואים את זה, זה כבר התחיל להתפורר באיזשהו שלב, ובמיוחד אחרי שבע גם יש פה כתם שלך, וזה מסוג הנעליים שאני קונה כל עונה או אחת לשנה, ואני מאוד מאוד מנצלת אותם, משתמשת בהם, והם מגיעות למצב כזה בדרך כלל בסופו של דבר, ואז אני זורקת אותם בלי חרטות, כי הם בדרך כלל גם לא מציעה להם איזה 200 שקל, אז... איך, זה מתפורר עליי. הדבר הבא שאני זורקת בלב כבד, וזה כי זה לא גמור, זה הסופלה, כן, זה הסופלה, הרחתי את זה, הדבר הבא שאני זורקת, וזה בלב כבד, זה הבודי סופלה בריח ונילה של הלין, אני מתה על הדבר הזה, מתה. אבל כנראה ששילוב של שמש והתיישנות גרמו לזה שיש לזה ריח מקולקל. במיוחד שהיה לזה ריח כל כך נעים לפני כן, עכשיו זה פשוט איך. אז אני זורקת את זה. האם אני אקנה חדש? אולי מתישהו. בסופו של דבר העניין הוא שיש לי כל כך הרבה קרמים כרגע שאני מנסה לסיים ולעבור עליהם, אז זה מאוד מאוד רחוק ממני כרגע. עכשיו אני מציעה מפה, אוף, יש פה מלא. אוקיי, okay, יש פה 4 בקבוקים, וואו, של אלסבון ארומטי, ממריץ של דוקטור פישר, אני מת על זה. הוא נראה אדום בפנים, הבקבוק עצמו שקוף, זה בריח וניל ושמן פצ'ולי, ואני מת על הריח שזה עושה. אני משתמשת בעיקר בזה, כרגע אני מגוונת קצת עם סבון אחר, אבל זה הסבון העיקרי שאני משתמשת בו במקלחת, אז אני בטוחה שהיו עוד, אבל 4 לפחות יש פה. חוץ מזה, הדבר השני שעובר ממש ממש שימוש חזק אצלי, זה כמובן השמפו של דוקטור פישר, אז יש לי פה 4, יכול להיות שאחד מהם מרכך, לא, יש לי, זה לא תחליב רחצה, זה התחליב רחצה שמגיע בבקבוק אטום. וזה 3 שמפויים, אני כל הזמן מגוונת בין הסוגים השונים, בין שיער רגיל, שיער יבש ושיער דק, אז כן, כל אחד יש לו ריחות קצת שונים. טוב, הדבר הבא זה סבונים לפנים, אז הראשון שסיימתי, מאוד אהבתי אותו, האמת שהבקבוק נראה לי קצת חרם לזרוק, אולי אני אשמור את הבקבוק כי הוא קטן ועם משאבה. זה האנלוטן, לא אנלוטן, זה הולי... איך קוראים להם? HL, HL. חושבת שזה הולילנד, ה-HL הזה. זה לאור רגיל, עד יבש. יש לי גם את הקרם מלחות ללילה וליום. ייקח לי הרבה זמן לסיים אותם, כי כרגע אני משתמשת באחרים. אז זה אחד. הסבון פנים הדי קבוע שלי של דוקטור פישר. סיימתי מלא כאלה מאז שקניתי אותם לראשונה. סיימתי גם את הקרם יום שלהם, וזה, אין מצב שאתם מפספסים שסיימתם, כי פשוט אי אפשר להוציא מזה כלום, זה גם בקבוק לחיץ, אז גם זה הולך לפח. עוד 2 סבוני פנים שהשתמשתי בהם אי שם, ואז שכחתי שיש לי אותם, ואז החלטתי שהגיע הזמן לסיים אותם, כי לא היה בהם הרבה. זה גם מדוקטור פישר, זה מגיע ככה, אחד מהם הוא לאור פנים רגיל עד יבש, וזה לאור שמלד מעורב. זה ניקוי יסודי והסרת האיפור, אחד בריח, שחלה ושיבולת שואלה, אני אוהבת את זה. וניל ושושנת מים, זה כמו המסיר איפור שלהם, גם הוא מגיע גם בריח כזה שחלה ושיבולת שואל, וגם בצבע סגול, כמו שאתם רואים. הדבר הבא שיש לי זה הוויקטוריה סיקרט לוב ספל צ'רי בלוסם אנד פיץ' דיילי בודי וואש. אז הסיפור מאחורי הבקבוקון הקטן הזה, הלא גדול, זה לא בקבוק בגודל מלא, זה שלפני מלא שנים טסתי לארצות הברית וקניתי סט קטן מוקטן והוא יושב אצלי מלא זמן. א', כי זה מסוג הדברים שאת לא רוצה להשתמש בהם כי את פוחדת שיגמרו לך, אז כן, זה זה. ואת הבודי ספרי ואת ה... מה עוד הגיע עם זה? בודי ספרי ועוד משהו. אין מצב שאני אסיים, אז פשוט מאוד מכרתי אותם או עשיתי את המחלפות באחת מקבוצות ההחלפות איפור. עבד לי יופי מבחינתי. והדבר האחרון
שסיימתי, זה המסכת הזנה לשיער רגיל עד יבש, בונה, יש פה הרבה מוצרים של דוקטור פישר, זה ה-Natural Care, זה צמחי מרפא ורדים וחלב רימונים, אני כבר מזמן פתחתי את החדש שלי, גם זה לוקח לי מלא זמן לסיים, כי אני לא משתמשת בזה על בסיס קבוע, זאת אומרת, אני משתמשת בזה כשאני מרגישה שהשיער שלי יותר יבש, בדרך כלל השימוש שלי בזה עולה לקראת הזמן שבו הגיע הזמן להסתפר. זה מתי שזה משתמשת בזה יותר, אז כן. והדבר האחרון שיש לי, שאני חושבת שהוא ריק, זה הפוט קרים של לייף. עם זירי עגבניות וחמוציות לקופן, אהבתי אותו, נהניתי בו, השתמשתי בו, סיימתי אותו, יש לי עוד מלא קרמים, לכן לא רכשת כרגע, אבל בגדול הוא כן משהו שהייתי רוכשת מחדש. וכן. אז זה היה החלק הראשון של האמטיס שלי, זה היה בעיקרון כל הטיפוח ומוצרי הפנים. בחלק השני אני הולכת להראות לכם את מה שיש לי מבחינת קטגוריית האיפור, שזו קטגוריה שהרבה יותר קשה לסיים, אבל מסתבר שגם זרקתי כמה דברים שמזמן הייתי צריכה לזרוק, עשיתי ניקיון קצת ונפטרתי מדברים, ואלה דברים שהולכים לזבל ולא לאנשים אחרים. אז אם אתם רוצות לראות את זה, תיכנסו לסרטון השני שלי, תוכלו לראות שם הכל. כמו תמיד, כל הקשורים הרלוונטיים שלי, המדיה החברתית, ולמטה בתבטתי, או לפינטרס, אינסטגרם, דף הטוויטר שלי, דף הבלוג שלי, דף הפייסבוק שלי, אתם מוזמנות להיכנס, להתרשם ולהירשם. כמו תמיד, אתם מוזמנות לכתוב לי למטה תגובות, אני קוראת כל תגובה ותגובה, אני מאוד משתדלת גם להגיב לכל תגובה ותגובה, וזהו, אוהבת אתכם תמיד.